אלף למטה. רבותיי, אמרתי לכם פעם, קח בחור ישיבה, קח טייס שעולה עכשיו לשמיים למבצע. תשאל את הטייס, יש לך משהו להגיד לו? שנייה. אח שלי, אתה יכול לעזור לי? אני את הטייס מלא על כפיר, על פנטום. וואלה, זה נראה מפחיד. אתה צודק שזה מפחיד, אני לא יודע אם אני חוזר הביתה. יש לי אישה וילדים. מה אתה רואה את הגודל הזה? נון תת אחד, טיל נון מם אחד. שם ירחם. צריך סייעתא דשמיא. אתה יכול לעזור לי? אני אעזור לך. כן, תתפלל עליי, תלמד להצלחתי. הוא יודע את זה טוב מאוד. הוא יודע שאלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו לא רכב ולא סוסים. בשם אדוני, לא יודעים להזכיר. אדוני איש מלחמה, אדוני איש שמו. ומלחמות אני עשיתי. מי עושה את המלחמות? אתה? הוא עושה את המלחמה. צריך צבא. אנחנו מעריכים את החיילים, אוהבים אותם בת נפש. בוכים עליהם ומתפללים עליהם יום ולילה, שחזרו ביתם לחיים, טובים וחיים ושלום. שיזכור להם לראות בחופתם ובשמחתם. לא ייפול שערה משערת ראשם ארצה. הייתם צריכים לראות מרן הרב עובדיה בוכה לחיילים שיחזרו הביתה בשלום. הייתם צריכים לראות מה זה גדול דור. מי מתפלל להם כל הזמן? כל שיעור? מי שבא לך ותברך את חיילון? כל הזמן, בשבתות, כל שיעור שלי תראו אני מברך אותם. למה? מה זה? הנשמה שלנו, אלה הילדים שלנו. אבל, לא מספיק צבא. כמו שאחד יגיד, שמע, בצבא נשים רק חיל האוויר. ידע, השתגעת? היה צריך חיל רגלים, צריך חיל הים, צריך את כולם. צריך צבא, וצריך את מישהו שישמור על הצבא. מי ישמור על הצבא? אלה שיושבים ללמוד. אלף למטה, אלף למטה. אלף יוצאים לצבא, אלף כנגדם לומדים תורה. אלה שומרים על אלה. אם אין תורה, אין כוח. אז אלה נלחמים בבני התורה. הם לא מבינים שכל הפרנסה של עם ישראל, כל הישועה, כל הברכה, כל הרפואה, כל ההצלחה, כל הניצחון במלחמות, כל השמירה וההגנה, זה הכל מהתורה בה.